כל השילובים של מדע ואומנות, הפחות חביב עליי הוא המדע של הבישול או הכימיה של המטבח. אני מאוד אוהבת את החלק של המדע והכימיה, אבל אני שונאת לבשל. פעם כשגרתי בדירת שותפים והייתי רעבה, השותפה שלי ואני ניגשנו באופן טבעי למטבח. השותפה שלי החזיקה את המקרר, אני שלפתי מתחת לרגל שלו את ספר המשלוחים, שמנע ממנו להתנדנד, ואז הלכנו להזמין משהו. זו הייתה האינטראקציה הכי קרובה שלי עם המטבח. לכן שמחתי כל כך לקרוא את הספר המרתק, לא ספר בישול. המדע והאומנות של הביס המושלם, שכתב אסף אביר, עיתונאי לשעבר עם חרדת מטבח ובלי שום חוש קולינרי, שהפך לאושיית טעם וריח עם בלוג אוכל בשם מה הטעם. אסף, תודה שהצטרפת אלינו. תודה לך, ואני מזדהה. אתה מזדהה? אז איך באמת עברת מחיים מספקים של לחם עם קוטג' ופסטה עם קטשופ, להיות אושיית טעם וריח? האמת שכמעט בטעות. אוקיי. זה התחיל בתור איזה אתגר שטותי כזה, שהצבתי לעצמי, אם אני יכול ללמוד משהו, כאילו מאפס, שאין לי שום זיקה אליו. אוקיי. ולא הייתה לי שום זיקה לאוכל או בישול או כל דבר כזה. והתחלתי לנסות ללמוד את זה בגלל שלא רציתי ופחדתי מהמטבח וככה, אז הלכתי דרך ספרים ואמרתי אם אני יכול ללמוד בישול בלי להיות צריך לבשל אי פעם משהו. אוקיי. ואז קראתי עוד ועוד ונחשפתי לזה שבאמת יש עולם מאוד רחב של גם הנגשת מלאכת השף למטבח הביתי וגם של המדע של האוכל. יש כבר אנשים שלעשו וחקרו ונכנסו לזה, וככה באמת בלעתי עוד ועוד. לא למדתי מזה לבשל. לא למדת מזה, זה שחייה בהתכתבות קצת, לא? בדיוק. אבל כשאמרתי לעצמי, אני חייב לעשות איזושהי התנסות, והלכתי להתנדב בתור כזה מקלף וחותך במסעדה, אז בבת אחת, כשהלכתי למסעדה וכשהתחלתי לפגוש שפים וללמוד מהם, בבת אחת דברים התחברו ונפלו למקום, ופתאום כל המון ידע התעורר לחיים, והעולם האמיתי והעולם התיאורטי, ראיתי איך הם ממש מתחברים בצורה יפהפייה, וזה עשה לי כמו קיצור דרך שאותו רציתי לחלוק, ומזה הספר. אז אתה אוהב בישול ואוכל, ואתה אוהב נתונים וגרפים ומדע, אבל איך ידעת שזה יעבוד ביחד? א', אני לא אוהב מדע. אוקיי, חשיפה. כן, חבל שלא שאלת קודם. אני אוהב את התשובות ואת התובנות שאפשר לקחת מהמדע. מה שמדענים עושים, לא יודע, להרוג 1,000 עכברים וחצי מיליון מתודות בשביל לגלות משהו על החושים שלה, לגלות חוק טבע. אז זה הדבר שאני לא מסוגל לו, וגם בבישול למשל, אני לא עושה הרבה ניסויים שזו דרך לגלות דברים. מה שכן, אני רוצה להבין דברים, נגיד, כשאני יוצא אני מאמין שכל הבנה עוזרת בהכנת אוכל, אני רוצה להבין מה בדיוק המלאכה, למה זה משפר חציל, או למה כולם אוהבים שוקולד. כאילו זה קצת מוזר, זה דבר אוניברסלי כזה, והתשובות באמת הכי טובות נמצאות איפשהו בסוף המחקרים המדעיים האלה, ואני כבר התרגלתי לזה שהתשובה הנכונה היא גם מעניינת, וזה משהו שלא הבנתי כשאנשי מדע אמרו לי לפני, היא גם יפה. אני יודעת שהרבה מאוד אנשים שעושים את השילובים האלה בין מדע ואומנות, אז יש להם איזושהי מטרה, נגיד הם רוצים לקרב קהלים נוספים לתוך המדע, ולגרום להם להבין כמה המדע יפה נגיד, או שהם רוצים להשיג תקציבים שיש במדע ולקדם עם זה את האומנות שלהם, שהם רוצים לחנך, הנה עליתי כאן על משהו, הם רוצים לחנך, הם רוצים לקרב, אצלך אני לא חושב שום דבר מהמוטיבציות האלה בספר. נראה שאצלך המדע הוא ממש חלק שמניע את העלילה. אני אוהב את ההבחנה הזאת. אני חושב שהמדע והעובדות המדעיות הם באופן נסיבתי, באמת התשובות שאני מגיע אליהן. כי התשובות, יש הרי המון תשובות פולקלוריות כאלה, למה זה עובד ככה ולמה צריך ככה, ופשוט במדע יש תשובות שעובדות יותר ומעניינות יותר. אסף, דיברנו עליך ודיברנו על הקוראים, אבל יש עוד ממשק חשוב שלא דיברנו עליו, וזה מול השפים והחוואים. איך אתה מדבר איתם על מדע, אם בכלל? אני לא. כלומר, את יודעת, שפים הם עושים את הדבר, הם לא צריכים לדעת איך קוראים לדברים, כי הם כבר, יש להם את התשובה עצמה.
ואלה שמתעניינים במדע, ואגב יש הרבה שפים כאלה שמנסים לעשות דברים חדשים ולהיעזר במדע ליצירתיות, הם בדרך כלל כבר מכירים את מה שאני מכיר וקראו את אותם מקורות, כי יש כמה מעיינות שמי שמתעניינים בנושא מגיעים אליהם. מה שכן, לפעמים יוצא לי לדבר עם יזמים שרוצים לפתוח מקום, או אפילו סטארט-אפיסטים שעושים איזה משהו שקשור ל-AI וטעם. אוקיי. וכאילו רוצים קצת עצות מאיזושהי, כל מיני פרספקטיבות שקשורות לאוכל. ושם יש את העניין של איך לדבר איתם על כאילו להביא תובנות מדעיות בלי להתחיל להעף אותם עם מונחים, כאילו ושם באמת מה שעושה את זה קל זה שמדברים, הנושא הוא האוכל עצמו. גם כשאני לומד משפים אני שואל אותם איך אתה עושה את זה טעים, ואחר כך אני יכול לתרגם את זה ולחפש את המשמעות של הפעולות. אז אותו הדבר, גם כשמישהו רוצה לעשות איזו הפשטה ואלגוריתם על פי משהו עם טעם, ואני לא יודע מה זה, אני מתרחק מהפשטות ואני לא יודע מה זה, לא מסוגל לפתור משוואה בשני נעלמים, אבל בסוף זה השאלה מה קורה בפה, או מה קורה בבטן, אז אפשר להישאר נקיים לחלוטין מהמונחים המדעיים ולדבר על האוכל, ואחר כך כל אחד בבית נתרגם את זה לעצמו. אסף, תודה רבה גם על התרגום, גם על הטעם וגם על התבלון. אם לא אכפת לך, להישאר כאן איתנו, ובסרטון הבא לקחת אותנו צעד צעד ולהראות לנו מאחורי הקלעים איך אתה ניגש לנושא חדש ואיך אתה מנגיש אותו. נחשוב על זה. תודה לך, תחשוב על זה, ותודה לכם.